זו טבלה מעניינת לגבי הסיפור המעשי שקרה לפני יותר משנה, כתב שיניין א', בחנוכה, שריפה בכרמל, שעכשיו דין וחשבון על כך חוץ. הולך לצאת את זה מבקר המדינה. אם כן, מה מצאנו אז? כלומר, בעצם זו טבלה שמבוססת המבצע על טבלה של באומבך, שהוא גם גרגון קשור לנושא הזה של דילוגים, גם עסק במדע בשטח הזה, וזה מה שהוא מצא מאוד מעניין, ספר דברים. אם כן, מה הוא מצא? מינימלי בתורה, ביערו אש בכרמל. אתם יכולים לראות פה, ממש, ביערו אש בכרמל, שזה מינימלי בכל התורה כולה, ממש משפט שמתאר מצב שקרה ביערו, נו, כמובן שמה המקור ב... מאיפה זה יצא? לא ברור. אם כך, המשפט הזה, ביערו אש בכרמל, מופיע עם אש הגדולה, אישה גדולה, כמו הייתה אש גדולה שמה, ללא ספק. ומה שמעניין שהוא מצא עוד, באומבך, שעוסק בנושא הזה כפי שאמרנו, הוא מצא בהגבלה מעניינת פעמיים את השנה שזה קרה, תשע"א, מאוד מעניין. וגם הוא מצא משפט שכמובן מתאים לצערנו לסיפור הטרגי, שהאש הזאת הייתה אש חזקה מאוד, שבתוכה ידוע אוטובוס שהיה בדרך, מופיע פעם אלה בדרך, ובאוטובוס הזה היו בו צוערים, ממש מופיע פה הצוערים בו צוערים, שלצערנו כן יסרפו. ופחד גדול יראתם מפני האש הגדולה, הייתה פה אש גדולה מאוד, אבל חשבון נפש כבר, איך שצריך לעשות יהודי, אומר הרמב״ם, כשיש צרות כאלה נוראות, דבר ראשון צריך לדעת, לחקור מה המקור לשריפות. ועל זה חזל אמרו לנו, באמת אנחנו פה אומרים דברים שהגדולים אמרו, אחרי האסון הנורא הזה, שכן, חילול שבת, הרבה חילול שבת היה ב... יערות האלו, לצערנו, הרבה חילולי שבת, מקום שמשך המונים שם לשבת, וכבר חזל אמרו לנו, אין הדלקה מצויה אלא מקום שיש חילול שבת, והפילי פלאים, שאתם יכולים לראות אותו ממש, הפסוקים שמופיעים זה, שמור את יום השבת לקדשו, כאשר צבחה שמלוקח, אתם רואים את זה, ממש בהמשך הדברים, אתם רואים גם, ממש פסוק, כן, וביום השביעי, שבת לשם אלוקיך, לא תעשה מלאכה. אם כן, ממש, כפי שחזל אומרים, שעשיית מלאכה בשבת, חילול שבת זה המקור לשריפות נוראות. אם כן, הדין והחשבון האמיתי צריך להיות זה. היות וידוע שכל השמות של ישי ואחרים, מעשה דברים שבנויים על הגיון, אבל ידוע שהשריפה הזאת, ללא ספק, את השריפה עם רוחות נוראות כבר, כפי שאמרו, שלחבות אותה, רואים שגם שריפות כאלה וחוץ לזה, אפילו ביוון עכשיו, לא מצליחים, כל האווירונים והכל, להיות באש כזאת חזקה, שלהבות של יותר מ-50 מטר, כפי שתיארו אותה, אז כמובן לא היה קל לחבות בדרך, גם עם מטוסים טובים, וכל העניין הזה, הדין וחשבון, כפי שאמר כאן הרב עובדיה יוסף, זה כנראה פשוט לתפוס אתם כביכול אשמים, כביכול אם הם חרדים. כן, ניתן השם באמת נדע להתבונן בדברים כמו שצריך, ולדעת כי ביערו אש בכרמל הזה, בשנה הזאת, תבשין א', ולצערנו צוערים שנאבדו, צריך לתקן את הדברים, וכתוב בספרים שהתיקון למצבים כאלה לנשמות שנזרפו זה באמת אם זה בלי חשבון נפש אמיתי, שזה תשובה שלמה. וזה שיביא אותנו את הגאולה וימנענו את כל הצרות הנוראות שיש לנו.